עוד תחזיק. אז לא, אז אנחנו שומעים חומר מיוחד. הכתבים מתחילים להעלם. זה החלור. לאט לאט. מצבע כהה לצבע בהיר. שימו לב את הקונטרקסט, את השינוי שמתחיל להתרחש. אתם רואים? איך הקטע של השטר נעלם? את הקיטור שמשתדים קצת עוברים לקטר לצאת החוצה. הנה יוצר קטר, נכון? אפילו בעיר אתה תלם שיהיה כל הקטר יצא האם אפילו קצת יותר בעיר מצוין מעולה.